אזרחים יקרים, בני ישראל, ערב טוב ושנה טובה. לאחרונה נשמעות בציבור אי אלו טענות כאילו כביכול המצב בארצנו קשה, כאילו כביכול המיסים גבוהים, כאילו כביכול הבתים יקרים, כאילו כביכול מעמד הביניים קורס. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד בנושא. אין דבר כזה מעמד ביניים. באמת. אני אישית, שאלתי את כל מי שאני מכיר, כל חבריי הקרובים. אני שאלתי את סטנלי, שאלתי את אהוד, והם ענו לי את מה שתמיד חשבתי. במדינת ישראל יש עשירון עליון ויש דתיים וערבים. ומדינת ישראל דואגת גם לעשירון העליון שלה וגם לדתיים שלה. עם ישראל, אני מבטיח לכם, עזבו מבטיח, אני מבטיח לכם, read my lips, מצבנו טוב מרוב שאר מדינות ה-OECD. ואת זה המספרים אומרים, לא אני. גם אני, גם יובל אמר לי.